לכל בני הקהילה הקדושים, יוסף השם עליכם, ככם אלף פעמים, ויברך אתכם כאשר דיבר לכם. אחד היסודות הגדולים של כל יהודי, שנתן לנו כוח לעבור ולשרוד את כל הגלויות, את כל המצבים הקשים שעם ישראל עבר אותם מהר סיני, שנהיינו לעם, זה אמונה בהקדוש ברוך הוא. אמונה בהקדוש ברוך הוא, אמונה בתחיית המתים, אמונה בביאת משיח צדקנו, אמונה בבניין בית המקדש, אמונה שכל צעד ושעל שאנחנו עושים, אין אמונה ואין עוול, צדיק וישר השם. האמונה בקדוש ברוך הוא, שאין אדם נוקט אצבע למטה, אלא אם כן גוזרים עליו מלמעלה. אמונה שהקדוש ברוך הוא מנהיג את עולמו, בחן בחסד ורחמים, וכל מן דאביד רחמנה לתו אביד. והאמונה זה רוח, זה כוח גדול מהשמיים שיורד, ואדם צריך לבנות לו מסגרת לאמונה, לבנות מסגרת שיהיה לאמונה איפה תחול. והמסגרת שבונים זה אמונת חכמים, ויועניך ראות את מוריך, זה היסודות האלה שבונים לנו את המסגרת, איפה שהאמונה תוכל לחול, ואיפה שהאמונה תוכל להיות סגורה בתוך האדם. כי אדם שמאמין אמונה בלי מסגרת, אמונה שאין כלי קיבול שמחזיק אותה, אז האמונה נמצאת אצלו רגע אחד, רגע שני ייאוש, רגע שלישי דאגה, רגע שלישי תקווה, אדם מתבלבל אצלו כל הדברים, והאמונה לא שורה בו בצורה חזקה ולא שורה בו בצורה אמיתית. לכן, מתי שאדם יודע שהוא צריך להאמין בקדוש ברוך הוא, צריך להאמין שאין אצבע, אין אדם נוקף אצבע למטה, אלא אם כן גוזרים עליו מלמעלה. הוא יודע שהשאלה הראשונה ששואלים את האדם שעולה לשמיים, נסעת ונתת באמונה. אמונה זה אחד היסודות הגדולים של עם ישראל. אמונה זה אחד הדברים החשובים שמחזיקים ואוספים ומדביקים את כל עם ישראל, להישאר עם אחד ולעבור את הטוב שלפעמים הוא מסוכן, את השפע שלפעמים הוא מסוכן, וחס ושלום את הקושי ואת הפחות נוח ואת הפחות דברים שנראים טובים. האמונה היא נותנת לנו את הכוח לעבור ולהיות חזקים ולשרוד את כל הדברים הקשים ביותר שאדם עובר בחיים. אבל צריך לדעת יסוד גדול, שהאמונה היא מצילה אותנו מאוד דבר חשוב, שהוא הורס לאדם את החיים, זה שאדם כל הזמן רוצה ביטחון. אדם רוצה ביטחון בכסף, אז הוא משעובד לכסף. ואחרי שהוא משעובד לעבודה, הוא משעובד איך לשמור על הכסף. אדם רוצה ביטחון בבריאות, אז הוא עושה כל מיני דברים חריגים, כי הוא רוצה לשמור על הבריאות שלו. אדם רוצה לשמור על עוד דברים ועוד דברים, וכל אחד, כל דבר שיקר לו, הוא עושה ביטחונות וביטחונות סביב הדבר הזה, ובונה מתרסים סביב הדבר הזה. וככה נוצר שכל החיים שלנו אטומים, חתומים וסתומים, כמו אדם שנמצא בבית מאסר, כי כל החיים שלו מסובבים בכל מיני מקדמי ביטחון וכל מיני מתרסים שהוא בונה בחיים שלו, כי הוא פוחד שכל דבר יתקלקל לו, יאבד לו, ילך לו, ואז כל דבר הוא בונה מתרסים סביב החיים שלו. ומרוב מתרסים שאדם בונה בחיים שלו, בנפש שלו, במחשבות שלו, אדם נשאר כלוא בתוך עצמו, במקום מצומצם, במקום קטן ביותר, שאין לו שום תזוזה שיכולת בחיים. וכל תזוזה שהוא זז, זה פוגע לו במתרס ובביטחון לפרנסה. ותזוזה אחרת שהוא זז, זה פוגע לו חס ושלום בבריאות. ועוד תזוזה שהוא זז, פוגע לו בעניין אחר. ועוד תזוזה שהוא זז, פוגע לו בדבר אחר. ואז הוא נכנס לעצבות ונכנס לייאוש. צריך לדעת, כל המתרסים שאדם בונה, כל עוד שהוא בונה מתרסים שהם לא בגדרים שהתורה אמרה לנו שאדם צריך לעשות השתדלות לפרנסה, השתדלות לבריאות, השתדלות לכל דבר ודבר, כל דבר שזה מעבר להשתדלות שהתורה אמרה לנו לעשות, זה מתרסים שבונים, שסוגרים את האדם כלו וסגור בתוך חדר קטן, כמו בבית האסורים, במקום הצפוף ביותר שיש בעולם. ואדם מכניס את עצמו לבית האסורים הזה, מיום שנולד, על ידי מתרסים שבונה, ועל ידי חוסר אמונה בקדוש ברוך הוא, שהוא חושב שהוא ישיג, והוא יצליח, והוא ישמור, והוא יגן, והוא יעשה את הדברים כמו שצריך, הוא מוצא את עצמו באיזשהו שלב בחיים קלו, וכל רגע שהוא זז לכל תזוזה, הוא מרגיש שהוא שבר את המתרסים, ואיבד את הביטחון, ואיבד את הכל, ויכול לאבד את הכל, והכל ילך לו, ואז הידרדרות מתחילה, ואדם נופל לעולם התוהו שמאבד את הכל. לכן, האמונה צריכה להיות חזקה בקדוש ברוך הוא. אדם צריך כל היום לשאת ולתת באמונה, לראות מה זה הדבר של אמונה,
מה זה הדבר שהוא צריך להשליך על הקדוש ברוך הוא של אמונה, מה זה הדבר שהוא צריך לעשות השתדלות, מה זה הדבר של ביטחון, וככה אדם צריך בחוכמה לנהל את החיים שלו. אם אדם מנהל את החיים שלו רק במגננה, ורק בבנייה של מתרסים, ובבנייה של חומות, ובבנייה של ביטחונות, ובבנייה של לשמור מפה ולשמור מפה ולשמור מפה, החיים שלו בבית האסורים כל החיים, הוא סגור בבית האסורים שהוא לא יכול לצאת משם עד יום מותו. מהרגע שבן אדם נולד לחיים מלמדים אותו, תבנה מתרסים, תבנה הגנות. ההגנות שהוא בונה הם הגנות שלוקחים את האדם להיות קלו כל חייו בכלא קשה ביותר, והוא מוסיף ומוסיף ומוסיף עוד שערים ועוד סורגים ועוד דלתות וקולה את עצמו. לכן אדם צריך לדעת איפה נגמר הגבול, שאדם צריך להפסיק לשים את המתרסים, להפסיק לבנות את החומות ולהשאיר את זה בידי הקדוש ברוך הוא. ואמרנו כבר כמה פעמים בשיעורים הקודמים, שלהגיע לתואר הזה, איפה נמצאת האמונה ועד כמה אדם צריך לעשות השתדלות, רק על ידי התורה זכה וברה, על ידי התורה תמימה, אדם יכול להגיע להבנה הנכונה עד איפה השתדלות. הנקודה של כל אדם ואדם לדעת מה זה השתדלות ומה זה מעבר להשתדלות, רק על ידי תמימות בהקדוש ברוך הוא, תמימות אמיתית, ולימוד זוהר הקדוש, ולימוד ספר דברים, ולימוד את התורה הקדושה, התורה שהיא מזככת את הנפש, היא נפה שמנפה ועושה את הסולת נקייה תאורה, התורה הקדושה התמימה, תורת השם תמימה, התורה התמימה, התורה של רבותינו הקדושים, התורה של אבות העולם, התורה שמשה רבנו הוריד לנו מהתורה, מהשמיים. הזוהר הקדוש רבי שמעון כתב אותו בהסתקפות גדולה, זה מה שמזכך ומביא לנו את התואר של הנפש, לדעת לשים את הגבול בכל עניין ועניין בחיים. כי השכל הוא דבר לא אמיתי, והשכל יכול להביא את האדם למחשבות לא טובות ולטעויות קשות, שאין לך שום אדם אחר כך ושום אשם שאתה יכול להאשים אותו, אתה גרמת לי את זה. השכל נתן עצה ואתה עשית, ואחר כך אתה לא יכול לבוא ולהגיד לו, תעטעת אותי, תשלם לי על זה. לכן רק התורה הקדושה היא יכולה להביא את האדם למקום הגבוה, שהוא ידע את הגבול בדיוק, מה מותר, מה אסור, עד איפה אפשר ללכת ומאיפה אסור ללכת. וברגע שאדם מחזק את השערים של הנפש שלו, מחזק את הכוח של הנפש שלו, לראות את החיים בראייה אמיתית, אז האדם יכול ללכת עוד צעד בחיים ולשבור את המתרסים שהוא בנה, ולשבור את הבית סוהר שהוא בנה לנפש שלו, שהוא קלו בו, והוא בנה אותו מיום שהוא נולד, ושם על זה אבן על אבן, שער על שער, גדר על גדר, רק אז הוא יכול לצאת, הוציא ממסגר נפשי להודות לשמך, רק אז הוא יכול לצאת ולשחרר את הנפש שלו, ולקרוא דרור לנפש שלו, ושהנפש שלו תוכל להיות יותר בריאה, יותר חושבת על החיים נכון, יותר ראייה לחיים אמיתית, רק אז אדם יכול להגיע לדברים האלה. אדם צריך לדעת, החיים מלאים בדאגות, ואדם צריך לדעת איזה דאגות צריך לדאוג אותם, איזה דאגות לא צריך לדאוג אותם, איזה דאגות זה דברים של הקדוש ברוך הוא שהוא יפתור אותם, עד איפה ההשתדלות של האדם צריך להיות, ורק זה על ידי הזכות של התורה אפשר להגיע לגבול הזה. ומעבר לגבול הזה שהתורה אומרת עד פה במופלא ממך אל תדרוש, ברגע שאדם מגיע למופלא ממך, לדבר שהוא כבר מעבר, שזה עניין של הקדוש ברוך הוא, כל דאגה שהוא דואג זה דאגת שווא, ודאגה שלא יכולה לפתור לו שום בעיה ולא יכולה לעשות לו כלום, והוא רק נכנס לעולם הייאוש ולעולם הדכדוך. שמענו לפני הרבה שנים סיפור שיש בו הרבה הרבה מוסר. היה אדם עשיר עצום, שהעשיר הזה הגיע לגיל מבוגר. הוא פרסם בכל המקומות מודעות שהוא מחפש אדם חכם, אדם נבון, שיבוא לעבוד אצלו, להיות יד ימין שלו. איזה אדם שמושכל, שלמד כל חייו, בא אליו ואמר לו, אני רוצה לעבוד, מה העבודה שלי? אמר לו אותו עשיר, עבודה שלך לדאוג לכל הבעיות שלי, כל הדאגות שלי אתה צריך לפתור לי אותם. אותו אדם שמח, הוא שאל אותו כמה משלמים לי, הוא אמר לו סכום מכובד ביותר של כסף, כל חודש תקבל. אותו אדם אמר, טוב, חתמתי חוזה, אני מתחיל לעבוד, מי משלם לי? הוא אמר לו, זה גם הדאגה שלך, אתה צריך לדאוג איך לשלם לעצמך, זה חלק מהדאגות שלי, מכרתי לך את זה. אדם צריך לדעת שהדאגות האמיתיות, הוא צריך לדאוג אותם עד הגבול שהתורה מצווה אותו. למכור דאגות, להרבב בעיות, להרבב דאגות, זה רק דבר שעושה נזק וחורבן שאין כדוגמתו. הקדוש ברוך הוא ייתן לכולנו ישועה ושמחה, הצלחה וברכה וסייעתא דשמיא גדולה. לכל האהובים והחביבים, הקדוש ברוך הוא ישרה על כולנו בעזרת השם, ברכת השם, מתעשיר
ולא תוסיף עצב עמה. אמרנו בימים האחרונים יסוד גדול, שאדם צריך לעשות הפרדה מוחלטת בין הנפש שלו, בין המהות שלו, לבין השכל. השכל זה אוסף של מחשבות, של שמועות, של חברה, שמוביל את האדם למקום מסוים, והנפש של האדם זה המהות של האדם, מי האדם ומה האדם. השכל סוחר בכל מה שיש, שומע ונותן עצות, והרבה פעמים העצות האלה משפיעות בצורה לא נכונה, ואדם יכול לחיות חיים לא נכונים, והחיים הלא נכונים האלה מביאים את האדם לבלבול גדול בנפש ולכל התחלואות הקשות בנפש, שאנחנו רואים בדור הזה אנשים חולים בהם יותר חמור, או חמור כמו מחלה קשה, שאדם חולה בגוף. יש אדם שחולה בנפש, יש אדם שחולה בגוף. יש אדם שהנפש שלו לא בריאה, והוא לא מודע לזה, והוא חושב שהוא חזק ובריא, והכל טוב אצלו, אבל הוא נמצא בבעיות ובמחשבות ובפחדים ובחרדות קשים ביותר. ואדם צריך לעשות את ההפרדה הזו. ודאי שקל לדבר על זה וקשה לעשות את זה, אבל על ידי דבקות בתורה הקדושה ובזיכוך הנפש, בזוהר הקדוש, בספר דברים, בתורה הקדושה, אדם מגיע לעשות את ההבדל בין זה לזה. ונמשיל לזה משל שמסופר. מתי שהוציאו את ההמצאה החדשה, שזה החשמל, זה היה המצאה שרק האנשים העשירים והחשובים, היה להם בבית חשמל. איש כפרי הגיע לבית של אדם חשוב להתארח אצלו. האיש כפרי כיבדו אותו מאוד, נתנו לו חדר מסודר, חדר נאה ויאה, ובעל הבית הכניס אותו לחדר ואמר לו, זה החדר שלך. האיש הכפרי שמח, מיטה יפה, שולחן יפה, כל הרהיטים יפים, שמח שמחה גדולה. מתי שהגיע הלילה, הוא רואה את האור דולק, הוא לא ידע שיש תג שצריך לכבות את האור. ניסה לכבות את המנורה, עלה על כיסא, עשה רוח על המנורה בפה, ניסה לעשות אוויר ליד המנורה, לכבות את המנורה, אבל המנורה לא נכבטה. וכך כל הלילה, כל כמה דקות, הוא לוקח כיסא, מנסה לכבות את המנורה בפה, והוא לא מצליח. ועוד כמה שעות מנסה עוד פעם ועוד פעם, ולא מצליח. וכך עבר עליו לילה קשה, לילה מר, לילה שלא יכל לישון כל הלילה, אחרי שהוא בא בתורח גדול בכל הדרך, לא יכל להירדם, לא יכל לישון. בבוקר פגש אותו בעל הבית שהיה איש מכובד וחשוב. אמר לו, איך ישנת, אם אתה שמח, הכל טוב? הוא אמר לו, כן, הוא התבייש לומר שלא הצליח לכבות את הנר, את המנורה. המתינו עוד יום, המשיכו בכל העניינים שהיה ביניהם, הגיע שוב הלילה ושוב מנסה לכבות את המנורה בפה ולא מצליח. שוב עולה על הכיסא, מנסה לכבות את המנורה ולא מצליח. היה לו צער גדול ביותר. ביום השלישי, בעל הבית ראה אותו טרוד, עייף, חלש, בלי שמחה. אמר לו, למה אתה נראה כך? הוא אמר לו, באתי מדרך ארוכה. כבר שתי לילות אני לא יושן, אני מנסה לכבות את הנר, את המנורה בפה, עושה רוח, לא נרדם. איך אני יכול לישון עם אור דלוק כל כך חזק? נכנס בעל הבית ואמר לו, אתה טועה טעות חמורה. צריך רק לדעת איך לכבות את הכפתור הזה, וככה כל המנורה נכבט ויש חושך ונוח וטוב. אותו דבר בנפש של האדם. הרבה דברים בחיים התקדמו, הרבה דברים נהיו יותר קלים, הרבה דברים נהיו יותר שימושיים, הרבה דברים מקצרים לאדם הרבה מלאכות והרבה דברים קשים. אבל לדעת לכבות את הכפתור של השכל מהנפש של האדם, זה רק לדעת ללחוץ בכפתור הנכון. אם לא יודעים ללחוץ בכפתור הנכון, אדם יכול לעבור חיים של טלטלה באור, שהאור זה טוב, כל הדברים החדשים זה טוב, אפשר לראות בהם, אפשר לעשות בהם נוחות, אבל צריך לדעת מתי לכבות את המנורה, מתי להיות חושך, צריך לדעת איך להגיע לכפתור, לכבות את המנורה. השכל זה אור מתמיד, אור מתמיד שכל הזמן מאיר, זה כמו אדם שיש לו ליד המיטה שלו רדיו שדולק כל היום, כל היום הרדיו שר, הרדיו אומר פרסומות, הרדיו אומר חדשות, הרדיו מדבר ומדבר. יש זמנים שאולי נוח לאדם לשמוע את זה, אבל יש זמנים שכבר זה לא נותן לו לישון וזה מטריד אותו ומפריע לו לחיים.
אם הוא לא ידע לחבות את הרדיו הזה שכל היום נותן עצות, שכל היום שר שירים, שכל היום אומר פרסומות, זה דבר מפריע, זה דבר מציק, וזה דבר שמוריד לאדם את כל הריכוז ואת כל המהות של החיים. לכן את התג הזה אפשר לחבות אותו רק על ידי דבר אחד, על ידי שיודעים איך ללחוץ בכפתור ולחבות את האור הזה. איך לוחצים בכפתור ויודעים לחבות את האור הזה, כמה שאדם יותר צולל לתורה, לקדושה, לתמימות, לאמת, לתמימות האמיתית. ככה אדם יודע לחבות את האור הזה, וככה החיים של האדם מסודרים, לקחת את השכל בתור יועץ, ולדעת מתי להשתמש באור הזה, ומתי להוריד את התג ולחבות את האור, שהחיים שלו יהיו יותר שלבים, יותר נוחים, ולהשתמש בדברים בצורה נכונה ואמיתית כמו שצריך. ולא להיות כסוס שוטף במלחמה שאדם רץ ולא מבין ולא יודע איך הוא עושה ומה הוא עושה ומתי הוא עושה, ואז הוא נכנס לבלבול הדעת שאין לו סוף, עייף נפשית, מוטש נפשית, לא יודע איך להחליט, לא יודע איך לחשוב, וזורם אחרי כל מה ששומע ורואה בלי אף הבנה, וכסוס שוטף במלחמה בלי אף מעצור. לכן הכוח של הזוהר הקדוש, הכוח של ספר דברים, הכוח של התורה, זה המתג שמחבים את האור מתי שצריך לחבות, ושמים את השכל במקום שלו ומשתמשים בו בצורה הנכונה ובצורה הבריאה ובצורה האמיתית. הקדוש ברוך הוא ייתן לכולנו ישועה וברכה, שמחה והצלחה וכל הטוב. לכל בני הקהילה הקדושים, הקדוש ברוך הוא בעזרת השם ייתן לכולנו ישועה, למלא משאלות ליבם של כולם לטובה ולברכה. בימים האחרונים אנחנו מדברים כמה אדם צריך להיזהר, להסתכל על הדברים בצורה אמיתית, ולהוזיז את כל העצות והמחשבות והחברה שהשפיעו על האדם, מחשבות אחרות, ולרדת לעומק של הנפש שלו ולהיות מקורי ואמיתי עם עצמו, ולא לחיות את כל המחשבות והעצות שיש לו בראש מאוסף של רעיונות ושל סיפורים ושל מהלך חיים שהוא חי שמשפיע עליו, וכל הדרכים שהוא עושה וחושב ופועל הם רק מרעיונות שתפוסים אצלו בשכל. והשכל האמיתי שהקדוש ברוך הוא חנן כל אדם ואדם, והאמת שבכל אדם ואדם הולכת ונגמרת, ואדם כולו אפוף בכל מה שסבב אותו בחיים, וכל מה שהוא שמע בחיים, וכל מה שהוא העתיק מאנשים בחיים, בזה אדם סבוב, ובזה אדם מחליט וחושב ולוקח החלטות, לא מהמקור הפנימי האמיתי שלו, אלא מה ירצה את החברים, מה ירצה את ההורים, מה ירצה את כל החברה שאני חי בה, אבל מה שהוא עצמו באמת, את זה הוא לא מחליט ואת זה הוא לא עושה. הוא עושה כל מה שבראש שלו נאסף במוח שלו והתרגל במציאות של החיים שלו, הוא מחליט החלטות על פי הדברים האלו, ולא מחליט החלטות שהן פנימיות שלו, שהן בריאות לו, שהן נכונות לו, שמתאימות לנפש ולעצמו. ושם נגרם לאדם כל הצרות שבאות אליו בהמשך החיים, כי החלטה שהוא החליט לקנות בית זה החלטה בגלל שהחברים ייעצו לו, בגלל שאנשים שכנעו אותו. החלטה שהוא החליט ללכת ללמוד פה זה בגלל שהחברים שכנעו אותו, כי היה עליו לחץ חברתי, וזה לא כי באמת זה מתאים לו לנפש. יכול להיות שכן, הוא חשב שזה יתאים לו לנפש, אבל אלה שסיפרו לו ואמרו לו הם טעו, או שהחברה שהוא נמצא בה טעתה, והחברה שהוא נמצא בה היא שידרה לו דברים לא נכונים, והוא היה בטוח שזה הנכון, אבל באמת הוא עשה מעשה שהוא לא נכון ולא מתאים לו ולא בריא לו. אחרים אמרו לו האוכל הזה טוב, הוא ראה אותו בתור דבר טוב, הוא אכל את זה, אבל זה הפריע לו וקלקל את הקיבה שלו וקלקל לו את הנפש שלו. לכן צריך לדעת דבר ויסוד גדול, מחשבות ועצות ודברים שאדם מכריע בחיים שלו, הוא צריך להגיע לעומק של הנשמה שלו, שזה הדבר הטוב שבריא לו לעשות. ולכן בעם ישראל מדורי דורות הוא נהג ששואלים את הרבנים, שואלים בזמן בית המקדש את ההורים ותומים, לרדת לעומק של הדברים.
כמו שמסופר על הגאון מווילנה ועוד צדיקים, שלפני שרצו לקחת החלטה נכונה, היו יושבים ולומדים גמרא, היו יושבים ולומדים תורה, ואחרי שהיו לומדים תורה, התורה מביאה את האדם לעומק, להסתכל במצולות של הנפש שלו, ואז לקחת את ההחלטה, אחרי שהוא ירד לעומק ולמצולות של הנפש שלו, ומה בריא ומה טוב לו. והרבה פעמים אדם עושה שאלת רב, אבל רב שמבין ויודע, והשאלת רב נראית לו לא נכונה. לכן רבותינו הקדושים אמרו את השיעור ירוחה, כי הקדוש ברוך הוא נותן לרב, לתורה שאתה לומד, ואז מחליט את ההחלטה, את העומק של המחשבה הנכונה שמתאימה לנפש שלך. כי כל מה שאדם חושב דרך השכל, דרך המחשבות שהוא שמע, שראה, שרוצה לחכות אחרים, שראה מישהו מצליח במשהו, והוא רוצה גם הוא להצליח ולוקח כזאת החלטה, זה הרבה פעמים דברים לא נכונים, וברוב המקרים שהדברים האלה לא בריאים לנפש שלו ולא בריאים לסוג אדם שהוא, ואז זה גורם לאדם אחרי כן שרשרת של טעויות ושרשרת של אי נוחות בנפש ושרשרת של נפילות שאדם בכלל לא מבין. הוא עצוב בסוף ממשהו אחד, אבל העצבות התחילה כבר בהתחלה בטעות שהוא עשה, וחי בשנה, שנתיים, 10 שנים בטעות, כי הוא עוד תפוס במחשבה שהעצה והמחשבה שהוא לקח שהיא לא הייתה נכונה והיא הייתה ראייה לא נכונה, שם הטעות הייתה. השכל של האדם זה דבר מאוד מסוכן. השכל של האדם, הקדוש ברוך הוא נתן לאדם שכל, שהשכל יעזור לאדם. השכל זה כמו עוזר של האדם, השכל זה כמו יועץ של האדם, אבל את ההחלטות האמיתיות שצריכים להחליט, צריכים לקבל אותם עמוק עמוק מהנפש, עמוק עמוק משורש מחצבתך שלך. זה כמו אדם שיש לו עוזר, יועץ, שהיועץ מייעץ לו עצות לא טובות, והוא שומע לעוזר ולוקח את העצה שלו למחשבה של היועץ שלו, והיועץ שלו מוביל אותו למקום לא נכון, והוא עושה את זה, ואז הוא טועה טעות חמורה ביותר. אז צריך לדעת, השכל שהוא אוסף של שמועות, אוסף של התלהבויות, אוסף של העתקות שהוא מעתיק אנשים, זה דבר מסוכן ביותר. ויש על זה משל קדמון שמספר ואומר, היה איזה מלך גדול, שהמלך הזה היה חזק וגדול ואיש אמיתי ואיש ישר ואיש אגון ואיש חכם ואיש ישר, וכל מילה שהוא אמר הוא עמד בה ב100%. היה לו עוזר שומר, שהשומר הזה, העוזר שלו, מסר את חייו בשביל המלך. סיכן את חייו, הציל את חייו, עשה, שירת אותו במשך המון שנים. באחד הימים המלך ראה שהעוזר שלו כל כך טוב, שהיועץ שלו כל כך טוב, החליט המלך ללכת ולבקש ממנו ולומר לו, כל בקשה שתיתן, שתבקש, אני אתן לך. קרא לו המלך ברשמיות וטקסיות גדולה ואמר לו, תבקש ממני בקשה אחת, מה שתבקש, אני נותן לך הבטחה, אני נותן לך. אותו יועץ דחה את המלך, אמר לו, לא צריך, לא צריך, עצם זה שאני לידך זה מספיק לי, זה דבר גדול ביותר, עצם זה עבדו של קצין כקצין, עבד של מלך הוא כמו מלך, אני לא צריך כלום. אבל המלך לחץ ולחץ ולחץ, בסוף אמר העוזר של המלך, כן, תיתן לי המלך להיות יום אחד מלך. המלך הזדעזע, מה הפירוש? תיתן לי 24 שעות להיות מלך, מה הפירוש? אבל המלך היה אדם שעומד במילה שלו, ועשה מה שאותו יועץ ביקש, וקיים את המילה, מה שתבקש אני אעשה. אמר לו המלך, כן, תהיה מלך ואני מה יהיה? אמר לו היועץ, אתה תהיה העוזר שלי, השומר שלי למשך 24 שעות. המלך הסכים ואמר לו, כן, אני עומד במילותיי, אני עומד בדיברותיי, מה שדיברתי, מה שאמרתי, זה מה שיהיה. 24 שעות, אתה המלך, יושב על כיסא המלך, אתה בארמון ואני העוזר שלך, אני השומר שלך. איך שאותו אדם נכנס להיות מלך 24 שעות, עשו את הטקס, 24 שעות הוא מלך. הפקודה הראשונה שהוא נתן, תוציאו את העוזר שלי, את המלך לשעבר להורג. המלך לשעבר היה לא מאמין, מה פירוש? אני נתתי לך 24 שעות להיות מלך. אמר לו, זה החוק כך אומר, אני המלך עכשיו 24 שעות, אתה יוצא להורג. לקחו את המלך, הוציאו אותו להורג, ואותו שומר, אותו עוזר, נהיה מלך עד סוף חייו.
ככה זה גם היצר הרע, ככה זה גם המחשבות של האדם, ככה גם זה הרעיונות והעצות שהשכל נותן לאדם. עצה שהשכל נותן לאדם, תעשה משהו, אחר כך השכל אומר, אני עכשיו השולט, ואחרי שהוא השולט, הוא הורג את הנפש, הורג את הנשמה של האדם, והוא נהיה שולט כל חייו של האדם. לכן, אדם צריך לעשות הפרדה. השכל הוא יועץ, השכל הוא לא מחליט. אדם שמחליט לקנות בית רק מהשכל, זה סכנה גדולה ביותר. אולי השכל חשב שהבית טוב כי זה קנה בית ומראה שהוא שמח ומראה שהוא מתלהב, אבל באמת בפנים הוא לא שמח ולא מתלהב. אולי מישהו פתח עסק וכולם מספרים שהוא מצליח והוא מראה שהוא מצליח כי ככה הוא רוצה להראות, ואז השכל נותן לאדם מצלח תעשה אותו עסק, והדבר הזה יוביל את האדם לאבד את מלכותו, לאבד את המלכות שלו על חייו, לאבד את כל החיים שלו. אמרנו כמה פעמים, הרבה אנשים מתים בנפש בגיל 20, בגיל 30, ומחכים ללוויה עד גיל 80. לכן, אדם צריך להיזהר זהירות גדולה ביותר מהמחשבות שהשכל נותן לאדם, מהעצות שהשכל נותן לאדם. השכל זה עוזר חיצוני שאוסף בחוץ סיפורים, ואוסף בחוץ כל מיני דברים שנראים נכונים, וכל מיני דברים שמשתלם לו, והוא בא ונותן לאדם. יש אנשים שכל החיים שלהם חיו חיים שלמים, ועשו הכל, אבל כלום לא חשבו מהנפש שלהם. הכל הם חשבו מהשכל, משמועות, מדברים שקרו, מדברים ששמעו, מדברים שסיפרו להם, ומזה לקחו את כל ההחלטות בחיים, והחיים שלהם נהיו כמו עלה נידף ברוח, כי כל פעם השכל לוקח אותם למחוזות אחרים. הצלחת, לא הצלחת. השכל זה סוחר מסוכן שמשתמש ומתנהל עם האדם על פי אינטרס שלו באותו רגע. לכן אדם צריך לשים את השכל במקום אחד, לדעת שהוא רק נותן עצות, ואדם צריך לבנות את הנפש ולחיות את הנפש הפנימית שלו, מי אתה ומה אתה ואיך אתה, ומה בריא לך ומה טוב לך, וכמה יעזור לך הדברים, וכמה הם לא בריאים לך, וכמה הם לא טובים לך. וזה העומק של את אשר יורוך שאלת רב, וזה העומק של הלימוד של הזוהר הקדוש. הזוהר הקדוש ברוך השם שהכניסו בשוב הישראל, שזה מביא את האדם לרדת לעומק שלו. רבנו ארי הקדוש אומר, מה הזוהר הקדוש עושה? הוא מזכך, מנקה את הנפש, מנקה את המחשבות שאדם חשב על ידי רעיונות ועצות. הוא מנקה את כל המחשבות האלה, גם אם אתה לא מבין את הזוהר. אבל הרף כבסני מאבוני, הזוהר הקדוש מכבס את הנפש של האדם מכל האבונות, מכבס את הנפש של האדם מכל המחשבות, מכבס את הנפש של האדם מהשכל, מהיועץ שהוא נותן עצות לא טובות, מהשכל של השומר, שהשומר הזה אומר מה שבאותו רגע משתלם לו לומר, והוא לא אחראי לכלום. אחרי כן הוא הולך ולא נמצא, ואדם מתמודד עם הבעיה עוד פעם, וגם מתישהו בעיה, השכל בא ונותן לו עוד עצות ומסבך אותו יותר. לכן אדם צריך להיות הוא עצמו, הנפש שלו, הכוח שלו, הדברים שהקדוש ברוך הוא חנן אותו, חביב אדם שנברא בצלם, את הנפש של האדם שהוא חלק אלוקה ממעל. אישרנו בגוף שלנו, שמרנו על הבריאות, שמרנו על החיים, שמרנו על כל הדברים, אבל על הנפש של האדם, שאי אפשר לחיות בלי נפש בריאה, עם הנפש פגומה, עם הנפש חולה, עם הנפש חלשה, עם הנפש לא השתמשו בה אף פעם. יש אנשים שלא השתמשו באמת הפנימית שלהם ובנפש שלהם אף פעם, כל ימי חייהם. הם רק שמעו לזה וראו את זה והעתיקו את זה והלכו אחרי זה והלכו אחרי כולם, אבל דבר אחד הם לא עשו, הם לא עשו את עצמם, ולא עשו מה שהם באמת בריא וטוב להם לעשות אף פעם בימי חייהם. ואז החיים שלהם חיים ריקים, הם לא חיו אותם אף פעם, הם לא הרגישו מה זה מחשבה פנימית, מחשבה אמיתית, מחשבה של תורה, מחשבה של הנפש, מחשבה. הם ראו את כל החיים שלהם במשקפיים ובראייה לא נכונה, בראייה של השכל, שהשכל הוא אינטרסנט הגדול ביותר שיש בחיים של האדם. ואדם אף פעם לא היה הוא עצמו, אף פעם לא היה מה שהוא צריך להיות בתוך עצמו. ויש אנשים שלא השתמשו בנפש שלהם אף פעם כל החיים שלהם. הם לא השתמשו במה שיש בתוכם אף פעם בחיים שלהם. הם רק הלכו אחרי העצות של השכל, מה שהשכל ייעץ להם, מה שהיצר ייעץ להם, מה שהדחפים הפנימיים, מה שהחברה ייעצה להם, זה מה שהם עשו. ואחר כך אדם נכנס לחרדות, לפחדים, לייאוש, לעצבות, משום שהפנים של האדם מרגיש מת, כמו אדם שלא עשה כלום, כמו אדם שלא פעל כלום.
כלום. מי שפער זה השכל, מי שבנה זה השכל, מי שעשה זה השכל, אבל הוא עצמו לא עשה כלום. לכן המעלה של הזוהר הקדוש, המעלה של ספר דברים, להביא את האדם לתכלית, לבנות, להשקוט את הנפש שלא השתמשו בה ולא יחיו אותה ולא פיתחו אותה ולא עשו כלום מהאמת הפנימית של האדם, רק העתיקו ועשו על פי העצות של השכל, שהשכל היה לו משתלם באותו רגע לתת עצה וללכת, לתת עצה בלי שעומדים אחריה, זה דבר שלא שווה הרבה, משום שהעצות לא שוות כלום, זה כל מיני רעיונות של אנשים. אבל מתי שזה אמת, תורה, קדושה, זיכוך הנפש של רבי שמעון בר יוחאי, זיכוך הנפש של ספר דברים של משה רבנו, אז האדם יורד לעומק של הדברים ורואה את הדברים בצורה אמיתית ונכונה. בעזרת השם כולנו נרפא את הנפש, נרפא את הנשמה שלנו, נרפא את החיים האמיתיים שלנו. התורה הקדושה, התכלית שלה לשבור ולנקות את כל הדברים העקומים בחיים ולהישאר סולת נקייה טהורה לפני הקדוש ברוך הוא. בסוף מי שמתמודד עם התשלום בסוף היום זה אדם בלבד. מי שמתמודד ב-120 לפני כיסא הכבוד זה אדם בכלל. השכל לא נמצא שם, העצות האלה לא נמצאים שם. אדם יורד ב-120 לקבר לקבור אותו לבד, השכל לא נמצא שם. לכן אדם צריך לדעת איך לקבל, מה לקבל, מתי לקבל, מתי לקבל את העצה של השכל בתור עצה, לא בתור החלטה, אלא בנפש הפנימית שלך אתה חייב להיות שלם עם מה שאתה עושה. איך אתה שלם על ידי מה שאתה עושה, שזה עם חותמת של התורה ושל הקדושה, עצת רב, שזה רב אמיתי ורב שיודע איך לתת את העצה, ורב שיודע מה הוא אומר, ללכת ולקחת זוהר הקדוש וללמוד, ללמוד גמרא, ללמוד ספר דברים, ללמוד הלכה. זה מה שנותן לאדם את הפנים שלו, כי זה שורש הנשמה של היהודי, וזה האמת האמיתית. הקדוש ברוך הוא ייתן לכולנו ישועה ושמחה, ברכה והצלחה וסייעתא דשמיא הגדולה. לכל בני הקהילה הקדושים, הקדוש ברוך הוא בעזרת השם ייתן לכולנו ישועה ושמחה, הצלחה, סייעתא דשמיא הגדולה. כל אחד בכל אשר יפנה ישכיל ויצליח בעזרת השם. אדם צריך לדעת יסוד גדול בחיים, שההרגל שאדם מתרגל אליו נהיה הטבע של האדם. וכמה שאדם מרגיל את עצמו לדברים חיוביים, אז הדברים החיוביים נהיים חלק ממנו. וכמה שאדם טועה ואחרי כן מגדיל את הטעות ושונה וחוזר עליה וחי את הטעות, הטעות נהיית חלק ממנו, עד שהוא מגיע למצב שהוא מאמין בכל כוחו ומאמין בכל נפשו שהטעות הזאת היא האמת, והוא חי על פי האמת, וכל כוחו משובד לטעות שהוא מחזיק וחושב וחי שהיא האמת. וזה נקרא ברבותינו הקדושים חכמי המוסר עול הרעיון. יש לאדם רעיון, הרעיון הזה נהיה כמו עול על שכמו, והעול הזה נהיה חלק ממנו שהוא לא יכול לסתות מהעול הזה ימין או שמאל. לכן אדם צריך כל הזמן להיות חי עם מראה, לראות את הפנים האמיתיים שלו ולראות את האמת שלו ולרדת לעומק נשמתו ולדעת מה האמת ומה דברים שהוא רק התרגל ושונה וחוזר עליהם והם בכלל לא אמיתיים. ככה יש מעשה שמובא ברבותינו הקדושים, מעשה שיש בו מוסר גדול מאוד. היה איזה אריה, שהאריה הזה היה חי בין כבשים, מתי שאימא שלו ילדה אותו והניחה אותו במקום שהיו שם הרבה כבשים, ומאז שהוא היה בן יום הוא היה בין כבשים. הכבשים אוכלים כל היום דברים מהאדמה, עשבים, וגם האריה הזה היה רעב, הקטן, התחיל לאכול עשבים, היה חי כמו כבשה בתוך עדר של מאות כבשים, היה חי שם כמו כבשה. כך עבר חודש, היה ממש כמו כבשה, עוד חודש, עוד חודשיים, חי עם הכבשים הקטנים, גדלו ונהיו חלק, נהיה חלק מהעדר הגדול של הכבשים. והוא היה חושב שהוא כבש כמו כבש, חי כמו כבש, אוכל כמו כבש, מתנהג כמו כבש, היה פוחד מחיות טורפים, כל פעם שהיה מתקרב חיית טרף, הוא היה בורח עם כל הכבשים, פוחד פחד גדול, מתנהג כמו כבש, בכל מובן של אפשר להבין כמו כבש. והימים עברו, השנים עברו, הוא גדל, הוא היה גדול מאוד, חזק מאוד, אבל היה פחדן והיה חי כמו כבש ומרגיש כמו כבש. יום אחד אריה זקן עבר ליד העדר של הכבשים האלו, והוא רואה
מאות כבשים, שבתוכם אריה גדול, חזק, עם רעמה גדולה על הראש, וחזק, חוזק גדול ביותר. האריה הזה לא מבין, הוא מסתכל על האריה, האריה המבוגר, מסתכל על האריה הצעיר, ורואה אריה חזק ביותר, אוכל כמו כבש, בורח כמו כבש, מפחד כמו כבש. אריה זקן החליט לרוץ ולראות מה התופעה הזאת. אריה זקן רדף אחריהם, ואריה צעיר היה לו כוח שהוא לא ידע ממנו, הוא ברח בכל כוחו, ואריה זקן בכל כוחו משתדל לרדוף אחריו, ונתן מסירות נפש, אריה זקן הגיע אליו. אריה צעיר התחיל לפקוט, פחד, אריה יטרוף אותו, הוא חושב שהוא כבש, אריה יטרוף אותו, מה יהיה, איך יהיה. אריה הזקן משך אותו לנהר ונתן לו להסתכל על המים ואמר לו, אתה אריה, אתה לא כבש, אתה צריך לחשוב כמו אריה ולהתנהג כמו אריה, אתה לא צריך לפחד, אתה אריה, אתה לא כבש. ואז אריה הצעיר שעק שעגה גדולה והבין איפה הוא נמצא ומה הוא נמצא ואיך הוא חי ואיך הוא פוחד וממה הוא פוחד, וכל המציאות שהייתה לו התרסקה לו והוא הבין שהוא משהו אחר. כך גם האדם, האדם אריה, האדם משהו אחר, האדם מציאות אחרת, האדם כוח אחר, האדם יש לו דברים עצומים שחבויים בתוך הנפש שלו, והאדם חי עם אנשים, עם חברים, עם הילדות שלו, עם הכיתה שהוא גדל ואולי לא הייתה מוכשרת כולה, עם אנשים שהוא חי, עם אנשים שהם לא הכוחות שלו. הוא אריה בתוך חבורה של כבשים. יש לך כוחות נפש עצומים שאתה לא מודע אליהם. ומתי שאתה מסתכל על עצמך, אתה פוחד מאריה, ואתה פוחד מה תאכל ואיך תאכל, ואתה אוכל אוכל שלא מתאים לך, אתה אוכל עשב, שאריה בכלל צריך לאכול בשר, ואתה אוכל עשב, ואתה פוחד מכל דבר, ואתה חי בפחדים, ואתה מתנהג כמו כבש, אבל הכוח שלך זה כוח של אריה. עד שלא תסתכל על המראה ותראה שאתה אריה ויש לך כוח של אריה, שאתה מלך החיות, אתה תחיה מבועל ותחיה מבועת ותחיה כל הזמן בצורה לא בריאה ולא נוחה ולא טובה, ולא תהיה עצמך אף פעם, ובתוך עצמך אתה בטוח שזה עצמך, חלש, פחדן ונטול כל יכולת ונטול כל סמכות, אבל אתה משהו אחר לגמרי. ואדם צריך לעבוד על עצמו, לשים את המראה מול עיניו, לדעת בדיוק מי הוא ומה הוא, ולדעת איך להסתכל על החיים בצורה נכונה ובצורה אמיתית. ואת זה התורה הקדושה נותנת לנו, את הכוח הזה להסתכל ולהגיע לעומק של הנפש ולהבין את האמת של החיים. זה על ידי לימוד הזוהר הקדוש, זה על ידי לימוד ספר דברים, זה על ידי ששומעים שיעורי תורה, זה על ידי שעובדים את השם, שדבקים בשם, שמסתכלים על התורה בצורה נכונה. התורה שמה לאדם מראה מול העיניים, מי אתה ומה אתה ומה הכוחות שלך ומה יש בך ומה אין בך ואיך אתה צריך להתנהל. אבל התורה שמסתכלים עליה בצורה תמימה, תורת השם תמימה משיבת נפש, מתי התורה היא מראה שמשיבה לך את הנפש שלך? מתי שאתה לומד אותה, חי אותה, נמצא בה, רואה אותה בצורה תמימה. אם התורה שאצלך היא תמימה, אז תורת השם תמימה משיבת נפש, היא משיבה לך את הנפש, שתראה שאתה אריה ולא כבש. אבל מתי שאדם לומד תורה שהיא לא תורה תמימה, אלא לומד תורה עם כל מיני מניעים מסביב, עם כל מיני דברים מסביב, לומד ממקומות שלא צריך ללמוד, אז היא לא תמימה, אתה לא יכול שהיא תשיב את הנפש שלך. וזה הכוח בזוהר הקדוש, הוא המראה הגדולה שמאיר לנו איך אנחנו נראים, ומביא לנפש שלנו להרגיש ולחיות מה אנחנו בדיוק, לראות את האמת ואת המצב האמיתי שלנו. הקדוש ברוך הוא בעזרת השם ייתן לכולנו ישועה וברכה ושמחה והצלחה וסייעתא דשמיא הגדולה.